פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ויחי שנת תשפ"ב היא הפרשה המסיימת את חומש בראשית ספרם של אבות, ספר הישר. הפרשה פותחת ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים ו-40 ומאת שנה. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירכי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי, נשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, ויאמר, אנוכי אעשה כדבריך. ויאמר, יישבע לי, ויישבע לו, וישתחו ישראל על ראש המיטה. אלה הפסוקים הראשונים בפרשת השבוע שעליהם בעזרת השם נתמקד היום. רבותינו מאירים הערה נכונה. בכל אחד ואחד מהאבות הקדושים שהתורה מונה את זמן הסתלקותה מן העולם, הראשון שבהם זה שרה אמנו, פרשת חיי שרה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים שני חיי שרה. מתחילים במניין של השנים, כאשר המניין של השנים מתחילים מהשנים, מהמאות, עוברים לעשיריות ומשם ליחידות. 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים. יש לך כאן את הסדר. בסוף הפרשה, בסוף פרשת חיי שרה, מופיע פטירתו של אברהם אבינו. אומרת התורה, ואלה ימי שני חיי אברהם אשר חי, 100 שנה ושבעים שנה וחמש שנים. אז הסדר הוא קודם כל מופיע 100, לאחר מכן 70 ולאחר מכן 5. יצחק אבינו מופיע בסוף פרשת וישלח, שם מופיע שנותיו של יצחק אבינו שהסתלק מן העולם. אומרת התורה, נקרא את הפסוק הזה גם, שיצחק אבינו חי 180 שנה. כך מביאה התורה. ויהיו ימי יצחק 100 שנה ושמונים שנה, ויקבע יצחק וימת ויאסף אל עמיו. וכאן, כאשר התורה מונה את שנותיו של יעקב אבינו, מונה התורה קודם כל את היחידות, ולאחר מכן את העשרות, ולבסוף את המאות. אומרת התורה, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויהי ימי יעקב שני חייו 7 שנים, ו-40 ומאת שנה. אז קודם כל מופיע היחידות, עשרות ומאות. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה שינו? אז אפשר לומר תירוץ, והתירוץ יהיה נכון, שבכל אחד ואחד מהמקומות שהתורה מדברת על פטירתם, או של שרה אמנו, או של אברהם ויצחק, מופיע מיד אחרי זה מוות. כתוב בתורה, והיו חיי שרה 100 שנה, 20 שנה ושבע שנים, ותמת שרה בקריית ארבע היא חברון. אז מיד מופיע השנים שלה, ומיד אחרי זה מופיע מוות. בסוף פרשת חיי שרה, כאשר מופיע פטירתו של אברהם אבינו, אומרת התורה, אברהם חי 100 שנה ושבעים שנה וחמש שנים, ויגבע, וימת אברהם בשיבה טובה, זקן ושבע. שוב פעם מופיע הגיל שלו, ומיד אחרי זה הפטירה שלו. אצל יצחק אבינו, סוף פרשת וישלח, גם כן אותו דבר. התורה מביאה את הפטירה שלו, ומיד אחרי את הגיל שלו, ומיד אחרי הגיל שלו, התורה מביאה שהוא נפטר, והיו ימי יצחק 100 שנה ושמונים שנה, ויקבע יצחק וימת, שוב פעם מופיע מיד אחרי זה המוות. כשהתורה מדברת על ויחי, התורה לא מדברת על המוות שלו. התורה אומרת לנו שהוא חי בארץ מצרים 17 שנה, הוא הגיע למצרים, הוא היה בן 130 שנה, כרגע הוא בן 147, וימי יעקב שני חייו 7 שנים, ומאת שנה. אז מה אתה מדבר איתי? אתה מדבר איתי רק על הגיל שלו. היה צריך להיות כתוב פה, ויקבע וימת, לא מופיע. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף, מוסר לו צוואה, אנה תקברני במצרים, ואחרי זה הוא נהיה חולה, ואחרי זה הוא מברך את מנשה ואת אפרים, ומברך את כל השבטים הקדושים. ובסוף, אחרי שהוא מברך את כולם, אומרת התורה, איש כברכתו אשר ברך אותם, ויצב אותם למור, אני נאסף אל עמי, קברו אותי וכו'. ואומרת התורה, ויכל יעקב לצוות את בניו, ויאסוף את רגליו אל המיטה, ויגבע ויאסף אל עמיו. כאן היה צריך להיות כתוב את מספר השנים שלו. זאת
תורה מביאה מיד בהתחלה את מספר השנים שלו. סימן שמה, זה לא כמו אצל כולם. אז יכול להיות שכאשר זה נכתב בצמוד למוות, אז מופיע קודם כל השנים הגדולות ואחרי זה הקטנות. כאן זה אולי סיפור החיים של יעקב אבינו, אז יש שינוי בדברים, אז יש שינוי בעניין הזה, זה לכאורה מה שצריך לומר. יש כאלה שרוצים לומר שהסיבה היא אחרת, הסיבה היא כיוון שיעקב אבינו אמר שהוא מבקש חולי, כדי שאדם יוכל לצוות לפני מותו. אז כאן התורה מספרת לנו, איש שני יעקב אבינו הגיע לשנתו האחרונה, והנה הוא מצווה לפני מותו. אז זה חלק מעניין של הצוואה של יעקב אבינו בבקשה שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא שיביא חולי לעולם. השאלה הזאת, למה שינתה התורה מכל המקומות שישנם, השאלה הזאת מופיעה בבעל הטורים במקום. אומר בעל הטורים במקום, מנה המועט תחילה, מה שלא עשה כן באברהם ויצחק, בשביל שהיו ימיו מועטים ורעים, הזכיר המועט תחילה. היות והשנים של יעקב אבינו היה הכי פחות מכל האבות הקדושים, אברהם חי 175 שנה, יצחק 180 שנה, והוא חי רק 147, אז הוא היה הכי פחות מכולה. וחוץ מזה, היו ימיו מועטים ורעים. הימים שלו היו ימים קשים, אומר בעל הטורים. הוא סבל הרבה צרות, הוא גם אמר בשבוע שעבר, הבאנו מה שהוא אמר לפרו, מעט ורעים היו ימי. הוא דיבר על השנים הקשות שעברו עליו. אז הוא אומר, אם ככה, לכן הזכירו קודם כל את הימים המועטים שלו, קודם את השבע, ואחרי זה את הארבעים, ואחרי זה את המאה. וחי למד ג' שנים פחות מאביו. אומר בעל הטורים, אבא שלו חי 180 שנה, והוא חי רק 147 שנים. וזאת למה? משום דכתיב, קיללת חינם לא תבוא, אומר שלמה המלך במשלי בפרק חבר, ועל שקילל את רחל ואמר, אם אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, יחיה בגימטריה 33, חסרו לו מניין יחיה ממניין שנותיו, שהוא למד ג', היות הוא אמר את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, הורידו לו 33 שנים משנות חייו של יעקבינו, ומת 33 שנים לפני שאבא שלו נפטר לבית עולמו. זו התשובה שמופיעה כאן בבעל הטורים. בדעת זקנים לבעלי התוספות, הוא כותב שיעקב נפטר קודם זמנו 33 שנים, כיוון שהוא התלונן בפרשת שבוע שעבר, הוא התלונן בפני פרו על ימיו הקשים, מעט ורעים היו ימי ולא השיגו. אומר בעל הטורים, אומר הדעת זקנים, תבדוק כמה מילים יש כאן. אומר בעל הטורים, 33 מילים אמר יעקב אבינו, ועל כל מילה שהוא התלונן בפני פרו, הורידו לו שנת חיים. כך כותב דעת זקנים, בא רבי חיים שמואלביץ ואומר, אני ספרתי, אין שם 33 מילים. אז מה, איך אתה מכניס 33? אומר רבי חיים שמואלביץ, מצרפים גם את השאלה של פרו. פרו שאל אותו, כמה ימי שני חייך? אז מהו השם שהוא שאל אותו, כמה ימי שני חייך? הפשט הוא, יוד והוא נכנס באווירה שפופה, הוא נכנס מה שנקרא שפוף, הוא נכנס מה שנקרא באווירה של נחיים, הוא שאל אותו, מה עובר עליך? בן כמה אתה? מה קורה לך? אז הוא גרם לכך שהוא שאל אותו את השאלה הזאת. אם הוא היה נכנס, מצב רוח מרומן, מחוייך וזה, הוא לא שואל אותו מה עובר עליך. אדם שהוא חי, שמח, אף אחד לא שואל אותו מה עובר עליו. אחד שנכנס באווירת נחיים, שואלים אותו מה עובר עליו. אז לכן זה הוא גרם לשאלה הזאת, הוא הביא על עצמו את השאלה. לכן מצרפים לו גם את זה, כך כותב רבי חיים שמואלביץ, רעיון נפלא. בסך הכל, ימיו של יעקב אבינו היו 147 ימים, פחות 33 שנים מאבא שלו. אנחנו רוצים בעזרת השם ללכת בכיוון נוסף, למה יעקב אבינו חי רק 147, בעוד שאבא שלו חי 180, והסבא שלו חי 175 שנה, למה יעקב אבינו בחיר האבות חי כל כך מעט שנים. כדי להבין את הדברים, הייתי רוצה ברשותכם ללמוד נקודה מעניינת מאוד בסייעתא דשמיא. בעל הטורים כאן בפרשה, שהוא מדבר על 147 שנותיו של יעקב אבינו, הוא נותן לנו איזושהי נקודה מעניינת. ויקרבו ימי, המילה ויקרבו ימי בית במסורה. פעמיים נמצא בתנך. הכה, אחד פה, ויקרבו ימי ישראל למות, ואידך גבי דוד המלך. אנחנו נקרא את זה בעזרת השם בהפטרה בשבת זו, ויקרבו ימי דוד למות. מביא כאן בעל הטורים. איתה במדרש. המדרש נמצא במסכת סופרים בפרק ט"ז ובירושלמי במסכת שבת. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, אתה עשית קוף ממזיין מזמורים כמניין שנותיו של יעקב, תזכה כמותו.
אתה חיברת 147 פרקי תהילים כמניין שנותיו של יעקב אבינו, לכן אומר אתה תזכה למה שזכה יעקב אבינו. מה יעקב אבינו? הוא ובנו מלכו ביחד, דהיינו יעקב אבינו מלך וגם ראה את הבן שלו יוסף מולך במצרים. הפתה הוא אמר לו, תגיע לכך ששמלו שלמה בנו ימלוך עליך בחייך, אתה תראה אותו מלך, גם אתה תזכה לזה. דבר אחר, אומר כאן בעל התורים, מה יעקב לא הגיע למי אבותיו, אב דוד לא הגיע למי אבותיו. כמו שהוא לא הגיע, גם הוא לא הגיע. כך מביא כאן בעל התורים. דבר ראשון למדנו כאן, שדוד המלך חיבר 147 פרקי תהילים, זה מה שמביא לנו בעל התורים, ויש לנו 147 כנגד שנותיו של יעקב אבינו. כאמור, הדברים האלה מופיעים במסכת סופרים, נקרא את הדברים בתוך המשנה במסכת סופרים בפרק תזיים. 147 מזמרות שכתוב בתהילים כנגד שנותיו של יעקב אבינו, מלמד שכל הקילוסים שבישראל מקלצים בקדוש ברוך הוא כנגד שנותיו של יעקב אבינו. כל מה שאנחנו אומרים תהילים, מזמרים לקדוש ברוך הוא את השירות של דוד המלך, כל זה כנגד שנותיו של יעקב אבינו, שנאמר, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. יעקב אבינו נקרא בשם קדוש, הברכה השלישית שלנו בתפילת העמידה, אתה קדוש ושמך קדוש, מכוונים כנגד יעקב אבינו, והאמירה הזאת של הפרקים האלה מכוונים כנגד מה? כנגד יעקב אבינו, שנאמר, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל. אז מילא אומר לנו, אומרים חז"ל, 147 פרקים הוא חיבר, והוא חיבר אותם כנגד שנותיו של יעקב אבינו. טוב, נפלא ביותר. אנחנו יודעים שמי שפותח ספר תהילים יודע שיש היום 150 פרקים. נו, מאיפה נוספו לנו עוד 3 פרקים? אז לא נוספו 3 פרקים, הוא חיבר 147 פרקים. אבל ישנם פרקים שחילקו אותם לשניים. חילקו אותם לשניים. זאת אומרת, ניקח למשל אחד שהגמרא מדברת עליו. הגמרא במסכת ברכות אומרת שהפרק הראשון, אשרי האיש ולמה רכשו גויים, אומרת הגמרא, היה בעבר פרק אחד. ואחרי זה חילקו אותם. אז מילא, אם חילקו אותם, נוסף עוד פרק. אז יש לנו כבר 148. מה יש לנו עוד? זה כבר שאלה גדולה. אני אומר, כל אחד ייקח את השיטה שלו. יש על זה תוספות במסכת מגילה, בדף י"ז. יש על זה כמה וכמה. יש פסחים, קוף י"ז, שם מופיע גם המדרש בתוספות, וגם השאלה איזה פרקים חיברו. יש כאלה שאומרים, כך הייתי בספר מנחת שי, שהוא אומר שהמזמור של בצאת ישראל ממצרים, ביחד עם לא לנו, לא לנו, היה פרק אחד, והפרידו אותו. בצאת ישראל ממצרים ולא לנו. פרק נוסף, מה אשיב להשם כל תגמולה עליי, ועללו את השם כל גויים, גם היה פרק אחד. הפרידו אותו, נהיה מזמור קוף י"ז בתהילים, נהיה מזמור של שתי פסוקים. עללו את השם כל גויים, שפכו כל האומים, כי גבר עלינו חזור, ומת השם לעולם, הללויה. אז אם אחד מקבל עצמו בלי נדר לומר 10 פרקי תהילים, הוא יכול לעשות את זה, את ה10 האלה, ויש לו 20 פסוקים. בואו נראה אותו מקבל עצמו 10 פעמים קוף יוטט. טוב, זה לא. טוב, בכל אופן, זה הוא מוצא 10 פרקים, קוף יוזיין, שתי פסוקים, הוא מסודר. לא כל כך הבנתי, למה אתה מחפש לחלק? אתה רוצה לחלק? בסדר גמור, תפרק את קוף יוטט, יותר קל, לא? במקום שיש לך שם 176 פסוקים, תחלק את זה, תיתן מה שנקרא שליש ככה, שליש ככה, כל אחד יהיה לו 7 פסוקים ואחד 8, וזה הכל. מה לחכים את הפרקים האלה דווקא? טוב, לא זה הזמן לעסוק בזה, זה קשור לשיעור בתהילים. כרגע יש לנו 150. מה, למה כל כך היה חשוב שיהיה 150? אז אני לא יודע, אני יכול להביא מה שכתוב. דבר ראשון, ראיתי בספר שנקרא בשם דברי שאול, הוא אומר שהחיבור שחיבר דוד המלך 147 פרקים, לא רק דגת שנותיו של יעקב אבינו, אלא הוא רצה לבטל את הכללות שנמצאות בתורה. כמה כללות יש לנו בתורה? בתורה יש לנו 147 הפך הברכות. איפה יש לנו? בפרשת בחוקותה יש לנו 49, בפרשת כי תבוא יש לנו 98, 98 ועוד 49 ביחד, 147. אז אומר, התהילים שאתה אומר, בא לבטל את אותה 149 כללות שנמצאים בתורה, 147 כללות שנמצאים בתורה. כך אומר הספר דברי שאול. היום יש לנו 150 פרקים. למה יש 150 פרקים? אני יכול לומר מה שכתוב, אני לא יכול להסביר לכם את זה. יש דבר שנקרא בשם כאן ציפור. כאן ציפור לפני שנה או שנתיים,
נתנו שיעור על העניין של כאן ציפור, כתוב ויער בלק בן ציפור את אשר עשה ישראל האמורי, ונתנו פעם שיעור שלם מה זכה בלק שיש פרשה על שמו בתורה. היה שם, מה זכה בלק שיש לו פרשה? מי זה הבלק הזה שיש לו שם בתורה, קיבל פרשה על שמו? התשובה היא כי בלק ממנו יצא רות המואביה, ורות המואביה יצא מנה דוד המלך, ולכן קוראים לו בן ציפור, כי המקום ששם מלך המשיח נמצא נקרא בשם כאן ציפור. זה השם שלו, מלך המשיח נמצא במקום שנקרא כאן ציפור. נפלא ביותר. כמה זה כאן בגימטריה? כאן בגימטריה 150. ויות ודוד המלך הוא מלך המשיח ומלכה משיחה, וכאן ציפור זה הזמן ששם יש השראת השכינה של מלך המשיח, לכן עשו את זה במספר של 150 כנגד כאן ציפור. נו, נפלא ביותר. מה משיח עושה עם ציפורים? כל הדברים האלה לא ניכנס כרגע, זה לא הנושא שלנו. חוץ מזה שאומרים שהמילה פדיון גימטריה 150, המילה פדיון, וברגע שאדם נמצא בצרה ורוצה לבדות את עצמו באמירה של 150 פרקי תהילים, יש לו פדיון. חוץ מזה ישנם שני מלאכי חבלה שאחד קוראים לו אף והשני קוראים לו חימה. שני מלאכי חבלה, אחד נקרא בשם אף וחימה. דוד המלך אומר יגורתי מפני האף והחימה. האף וחימה ביחד זה גימטריה 150. טוב, חוץ מזה גימטריה אבטח ולא אפחד, גם כן בגימטריה 150. אז אחד שאומר 150 פרקי תהילים בוטח ולא מפחד, בוטח בדוד המלך, דוד המלך, בתפילות שלו, הצליח לפעול את כל הפעולות כולם, ויש לנו כאן את התשובה למספר 150. טוב, נפלא ביותר. עד כאן הדברים. רבותיי, אני רוצה רק לשאול שאלה מאוד פשוטה. 147 מזמורים. אמרנו ש-147 מזמורים, וחילקו אותם ל-150. אנחנו, רצת השם, רוצים רק לשאול שאלה אחת. למה דוד המלך עשה את פרקי התהילים במניין שנותיו של יעקב אבינו? היה יותר טוב שיהיה במניין שנותיו של יצחק אבינו, שיהיה 180. למה לצמצם? מה קרה? למה לצמצם? וזה לא סיפור גדול, לא צריכים הרבה עוד לחבר. אם אתה מחלק את קוף יוטט לכל 8 פסוקים שיש לך שם, בתמני אפין, כל 22 אותיות, כל אחד 8, יש לך על המקום 22 פרקים, אז זה 21 תוספת. יש לך 147 עוד 21, כמה הגעת כבר? 168, מה חסר לך? עוד 12, נו, לא, לא, לא גדול, מה, למה לצמצם? למה לעשות במספר הזה? זה השאלה שאני שואל. טוב, רבותיי, אז אני רוצה דבר ראשון לומר, מה קשור העניין של תהילים לדוד המלך? ומה פתאום הוא עשה את זה במניין שנותיו של יעקב אבינו? א' כל צריך לדעת שמחבר ספר תהילים הוא יעקב אבינו. זה מחבר ספר תהילים. יעקב אבינו חיבר ספר תהילים, יודעים או לא יודעים, אבל זה מה שכתוב בחז"ל. בחז"ל כתוב, מופיע בשתי מדרשים, אחד בבראשית רבה עין ד' ואחד בבראשית רבה סמך ח'. אומרים חז"ל, ותדעת שנתי מעיניי. מה הוא עשה כשידע שנתי מעיניי? בלילה כשהוא שמר, ותדעת שנתי מעיניי, מה הוא עשה? שואלים חז"ל, מה עשה? אמר ספר תהילים, כך כתוב בחז"ל, מדרש רבה. מה היה אומר? רבי יהושע בן לוי אמר, תדבב שיר המעלות שבספר תהילים, היה אומר. יש תדבב שיר המעלות ממזמור קוף חף, יש לנו עד קוף מהם, עד קוף למדלת, יש לנו 15 פרקי תהילים, זה הוא אמר. הדאוד הכתיב בפרק קוף חף דלת, לולי השם שהיה לנו, יאמר נע ישראל. מי זה ישראל? ישראל סבא. רבי שמואל בר נחמן אמר, כל ספר תהילים היה אומר, שנאמר, ואתה קדוש יושב תהילות ישראל, מי זה? ישראל סבא. נו, הדבר ראשון, דוד המלך לא חיבר את ספר תהילים, יעקב אבינו חיבר את ספר תהילים. תשאלו אותי מגמרא בבבא בתרא, דף י"ד עמוד ב', שאומרת הגמרא שהיו הרבה אנשים שחיברו את תהילים, 10 זקנים שחיברו את תהילים, והיה אסף והימן וידותון ואדם הראשון ומשה רבינו ומלכי צדק מלך שלם, ויש רשימה שלמה שהגמרא מביאה במסכת בבא בתרא, י"ד עמוד ב', ט"ו עמוד א', הגמרא מביאה רשימה שלמה שהיו 10 זקנים שחיברו, וחוץ מזה היה אדם הראשון אמר פרקים, ומשה רבינו אמר פרקים, ואימן אמר, ויש גרסה אחת שאומרת שגם שלמה אמר, ויש דעה אחרת שאומרת שזה לא שלמה, אלא 3 בני קורח אמרו. נו, גמרות שלמות, אז מה אתה אומר לי, יעקב אבינו? התשובה פשוטה, והתשובה היא פשוטה מאוד. למה? מי חיבר את פיוט אשת חיל?
כולנו יודעים שאשת חיל זה ההספד שאמר אברהם אבינו על שרה אמנו. איפה זה? מי אברהם אבינו עד שלמה המלך במשלי? אנחנו לא מכירים את זה בכלל. מי אברהם אבינו עד שלמה המלך? לא מכירים שום דבר. חלפו מאות שנים ואין לנו שום דבר עם זה. אין לנו שום חיבור אל העניין הזה. רבותיי, 210 שנים היו במצרים, 480 שנה עד ששלמה המלך בנה את בית המקדש, יש לך כבר כאן, יש לך כאן, יש לך 700 שנה, יש לך כאן על המקום, תוסיף את זה שאברהם אבינו היה 100 שנים קודם, 800 שנה מהלוויה של שרה אמנו, עד שפתאום יצא לך אשת חיל ממצא במשלי. איפה זה היה כל הזמן? אברהם אבינו הספיד את שרה אמנו, בלוויה הזאת לא היה אף אחד, יצחק אבינו לא היה שמה, כי אברהם חזר אחרי העקידה, מי חזר איתו? הנערים שלו חזרו איתו. איפה יצחק הלך? לגן עדן, לישיבה, כל מה שאתם רוצים. מי היה בלוויה? בני חטא היו בלוויה, ואליעזר עבד אברהם היה בלוויה. נו, מי יכול לרשום את מה שאמר אברהם אבינו שם בהספד? אז זה נשכח. ועל זה שנשכח, מי החזיר את זה בנבואה שלו? שלמה המלך החזיר את זה. פירוש דבר, נאמרו דברים ונשכחו. יעקב אבינו אמר את ספר תהילים, אמר שיר המעלות, ונשכחו. וחזר בחזרה חלק על ידי משה רבינו, וחלק חזר על ידי בני קורח, וחלק חזר על ידי שלמה, וחלק חזר על ידי הימן. רשימה של דברים, כך זה היה, זה חזר בחזרה. ונשכח. ובא דוד המלך והחזיר אותם, ושריכז את כולם, ואמר 147 פרקים כנגד שנותיו של יעקב אבינו. זה הסדר, זה פשוטם של דברים. הגמרא אומרת שזה חיבר משה, תפילה למשה, וחיבר שם עוד 11 פרקים, אומר רש"י. נפלא. אמר משה רבינו, הדברים מהשנים נשכחו, ועד שבא דוד המלך, כינס את כולם, ויש 147 מסודר היטב. אלה הדברים שיש לנו כאן בעניין הזה בסייעתא דשמיא. אז ממילא, שאתה שואל אותי למה 147 כנגד שנותיו של יעקב אבינו, כי המחבר הראשון של ספר תהילים הוא יעקב אבינו, הוא המחבר הראשון. אז מילא זה הסיבה שהוא עשה את זה. טוב, נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם קצת להעמיק בעניין הזה, כיוון ששמתי לב לדבר מעניין, שיש חיבור מיוחד בין יעקב אבינו לבין דוד המלך. ואני רוצה, לא סתם דוד המלך הלך וכינס את ספר תהילים של יעקב אבינו, יש כאן עומק נוסף בסייעתא דשמיא. רש"י הקדוש על הפסוק ויקרבו ישראל למות, ויקרבו ימי ישראל למות, אומר רש"י, כל מי שנאמר בו קרבה לא הגיע לשנותיו של אבותיו. כל מי שנאמר בו קרבה לא הגיע לשנים של אבא שלו. כך אומר רש"י, מי הראשון שנאמר בו קרבה? ויקרבו ימי ישראל למות. הפעם השנייה שמופיע קרבה, רש"י מביא, ויקרבו ימי דוד למות. אומר רש"י, יעקב חי 147, אבא שלו חי 180 שנה, דוד חי 70 שנה, ואבא שלו חי 400 שנה. אז אומר רש"י, לכן נאמר ויקרבו. רש"י מעתיק את דברי המדרש, ככתבו וכלשונו. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, אני הלכתי למדרש עצמו, מדרש רבה, פרשת צדיק וב, ובדקתי. אומר המדרש, כל מי שנאמר בו קרבה לא הגיע לימי אבותיו. אומר המדרש, איפה הוא מתחיל? איפה קרבה לא הגיע מאותיו? תביא כתיב בו קרבה, ומה? לא הגיע לימי אבותיו. בועז, עובד וישי, אמרו חכמים, יותר מ-400 שנה חיו. בועז, ישי ודוד, יותר מ-400 שנה חיו, ודוד לא חי, אלא 70 שנה. אז הוא לא הגיע למי אבותיו. האם כל אחד בנפרד 400 שנה, או כולם ביחד 400 שנה, צריכים לראות שם את היפה תואר במקום, לא ניכנס כרגע. טוב, אמרם חי 137 שנים, ומשה חי 120 שנה. לפיכך נאמר בו קרבה. איפה נאמר אצל משה רבנו קרבה? מה אומר בקסוק? הן קרבו ימיך למות. הם קרבו ימיך למות, הוא לא הגיע לחיים שלו, כך אומר המדרש. ויעקב כתיב בו קרבה, שלא הגיע לימי אבותיו. אברהם חי 175, ויצחק 180, ויעקב 147, ויקח כתיב בו קרבה. עד כאן דברי המדרש. רבותיי, למה רש"י לא הביא את הראיה ממשה רבינו? משה רבינו זה התורה. מביא ומביא ראיה מדוד המלך. נאמר קיבה כאן ויקרבו ימי ישראל, ונאמר ויקרבו ימי דוד. הנה שניהם ביחד יש לך. למה אתה תלך אצל דוד? יש לך אצל משה רבינו במקום, אונליין, בתורה הקדושה, אין קרבו ימיך למות. תגידו לי, כן, שם כתוב אין קרבו ימיך. אנחנו לא רוצים אין קרבו ימיך, אנחנו רוצים אותו מילה. ויקרבו ימי ישראל למות, ויקרבו ימי דוד למות. אצל משה רבינו לא כתוב קרבה בדיוק אותו דבר. אבל המדרש מביא את משה רבינו.
את השאלה הזאת מצאתי בילקוט הראובני, בפרשת השבוע, עוד י' ד'. אומר הילקוט הראובני, לכן כאן כתוב, ויקרבו ימי, ואצל משה רבינו קרבו, כתוב, אין קרבו ימיך. אומר, מה ההבדל? דבר פלא, הוא אומר. יעקב ודוד השלימו את שליחותם בעולם הזה. השלימו, גמרו את התפקיד שלהם בעולם הזה, וקיימו את התפקיד שלהם. לכן ויקרבו ימי דוד, ואחרי ויקרבו ימי ישראל, למי התקרבו? כותב הילקוט הראובני בשם גל ירזיה, אומר, ובאו הימים לפני בית דין של מעלה, ואמרו, כבר נשלמה שליחותנו. גמרנו את השליחות, ויקרבו ימי ישראל למות, באו ימים לפני הקדוש ברוך הוא אמר, גמרנו את התפקיד, עשינו כל מה שהוטל עלינו. לכן באו. זה איפה זה נמצא, ויקרבו ימי ישראל. אצל משה רבינו לא כתוב ויקרבו ימי ישראל. מה כתוב? שם כתוב, אין קרבו ימיך למות. אומר הגל ירזיה, מביא על כותו רובני, משה רבינו לא גמר את תפקידו. למה הוא לא גמר את תפקידו? כי התפקיד של משה רבינו היה להכניס את עם ישראל לארץ ישראל. הוא לא הכניס אותם, אז הוא לא גמר את תפקידו. לכן לא כתוב אליו ויקרבו ימי, אלא אין קרבו ימיך למות. זה יש כאן שוני, ככה לומד הילקוט הראובני בשם הגל ירזיה. טוב, כשהלכתי לחפש מה נקודות החיבור שישנם בין דוד המלך לבין יעקב אבינו, אז הדבר ראשון, שניהם מתו והם חיים. שניהם מתו והם חיים. גם אצל יעקב אבינו כתוב בגמרא במסכת תענית, יעקב אבינו לא מת, ואצל דוד המלך אומרת הגמרא בראש השנה, דף חפי, שהוא שלח לו דוד מלך ישראל, חי וקיים. הפירוש דבר שתיהם מצאת שנאמר בהם מיתה, זה נאמר ויקרבו ימי ישראל למות, ויגבה ויאסף אל עמיו, זה כתוב וישכב דוד עם אבותיו, והשניהם כתוב שהם חיים. אז יש לך כאן מכנה משותף בין יעקב אבינו לבין דוד המלך. מכנה משותף נוסף, יעקב אבינו יצק את אבן הפינה לבית המקדש. בית המקדש נוסק אבן הפינה על ידי יעקב אבינו. האבן הזאת אשר שמתי מצבה, יהיה בית אלוקים, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. אומרים חז"ל שהקדוש ברוך הוא לקח את האבן הזאת והניח אותה אבן פינה לבניין בית המקדש, והאבן הזאת, אומרים חז"ל בפרקי דרבי אליעזר, נקראת בשם אבן השתייה. זה השם שלה שעליה הושתת העולם. נפלא ביותר. אם אלה הדברים, רבותיי, בסייעתא דשמיא, יעקב דוד המלך, אלמלא שהקדוש ברוך הוא היה עוצר אותו, הוא היה בונה את בית המקדש. הוא שלח את נתן הנביא מהר, שילך את דוד המלך ויעצור אותו. ודוד המלך עצמו אומר בתהילים, אומר דוד המלך, אני לא אתן שינה לעיניי, לאפפיי תנומה, עד מתי? עד אשר אמצא מקום להשם, משכנות לאביר יעקב. הוא אומר, אני חייב למצוא מקום להשראת השכינה. איך הוא קורא לזה? אביר יעקב. יעקב הנה הוא יצק את האבן הראשונה, הוא אומר, אני נשבע להשם נדר לאביר יעקב, אם אבוא באוהל ביתי וימלא על ארץ יצואי, עד אמתן, עד לא אתן לשינה לעיניי ולפה בית נומה, עד אמצא מקום להשם משכנות לאביר יעקב. יוצא שדוד המלך היה יסוד של בית המקדש, ויעקב אבינו היה אבן היסוד להנחת אבן הפינה לבית המקדש. עד כאן מצאנו חיבור אחד. חוץ מזה, בסוף ספר שמואל ב', כשהוא מסיים את הספר כמעט, נאום דוד בן ישי הוא נאום הגבר, הוא קם על משיח אלוקי יעקב ונעים זמירות ישראל. איך קוראים לו? משיח אלוקי יעקב, זה השם שלו. חוץ מזה שאומרים חז"ל, שיעקב נקרא קטן, ותיקח את בגדי עשיו ותלבש את בנה הקטן, ודוד המלך נקרא בשם הקטן. אומרת הגמרא במסכת מגילה, דוד המלך קטן, מקטנותו, מתחילתו ועד סופו קטן. אז מצאת כמה וכמה חיבור עיניהם בסייעתא דשמיא. אני רוצה ללכת בעזרת השם לכמה רעיונות נפלאים, אבל כדי להבין אותם צריכים להקדים כמה וכמה הקדמות. והקדמות האלה יהיו בסיס ויסוד לרעיון שאנחנו רוצים לומר. הרמב"ן בפרשת השבוע, שואל הרמב"ן, מה זה ויקרבו ימי ישראל למות? אומר הרמב"ן, פתרונו, כאשר קרבו ימי ישראל למות, קרא לבנו ליוסף, והוא בשנה האחרונה לימיו, ועניינו, כי הרגיש בעצמו אפיסת כוחות ויתרון החולשה, ואיננו חולה. אומר הרמב"ן, תדע לך, יעקב אינו הרגיש חלש, הוא הרגיש חלש באפיסת כוחות, אבל לא היה חולה. אבל ידע, אומר הרמב"ן, ידע שלא יאריך ימים. הוא ידע שהוא לא יחיה הרבה זמן. ולכן קרא לבנו ליוסף, ודיבר איתו, זה תחילת הפרשה. ואחרי שהוא גמר לדבר איתו, והשתחו ישראל על ראש המיטה, יעקב אבינו נפרד מיוסף, ויוסף חזר בחזרה לארמון של פרעה, איפה שהיה כל הזמן.
ואחר שובו של יוסף לארמון, אומר הרמב"ן, חלה יעקב. רק אחרי שהוא חזר לארמון, שהוא פגש אותו בהתחלה והשביע אותו, הוא היה בריא. הוא היה חלש, היה לו פיסת כוחות, אבל הוא היה בריא. אחרי שיוסף הצדיק הלך לארמון, אומר הרמב"ן, מה קרה אחרי זה? הוא נהיה חולה. ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה. הוא בא לפניו עם שתי בניו, כדי שיברכם. וכן דוד המלך אומר, ויקרבו ימי דוד למות, ושם נאמר, אני הולך בדרך כל הארץ, כי יעבדה בנפשו שהוא הולך למות, אומר רמב"ן. רבותיי, מה זאת אומרת, ידע בנפשו שהוא הולך למות? סוף אדם למיטה, אומר את הגמר מסכת ברכות. מה זה ידע בנפשו שהוא הולך למות? כל אחד מרגיש, אבל מה הולך למות? הולך למות זה ביטוי, זה ביטוי שמשתמשים בו מהמון פעמים, בלי שאתה הולך למות, נכון? אני הולך למות מעייפות. בור השם, אחרי 12 שעות, אתה רואה, הוא חזר לחיים, לא? אני מת מרעב, נכון? בור השם, שני סנדוויצ'ים, והוא חזר לחיים. מה זה מת? מת, מה זה המושג מת? הוא ידע שהולך למות. רבותיי, אף אחד לא יודע מתי הוא מת. אף אחד לא יודע. מאיפה אני יודע שאף אחד לא יודע? כי הגמרא אומרת, מסכת פסחים, דף נ"ד, שבעה דברים מכוסים מבני אדם, הראשון שבהם זה יום המיטה. אף אחד לא יודע. מה תגידו לי, יעקב ידע בנבואה? גם אבא שלו לא ידע. למה? תסתכלו, כשהוא קרא לישב כדי לברך אותו, מה אמר לו? הנה נזקנתי, לא ידעתי, יום אותי. זאת אומרת, למה לא ידעת? יש לך נבואה, לא? קדוש ברוך הוא לא מגלה לאף אחד, יש אלמנט ההפתעה, אף אחד לא יודע מתי הוא מת. יש הפתעה, מתי? אומר רש"י, אז למה הוא בירך אותו עכשיו? מה? אומר לו, לא. הוא הגיע לטווח של 5 שנים, לפני זמן הפטירה של אמא שלו, ששרה ממנו נפטרה באיזה גיל? 127, הוא הגיע 5 שנים קודם, לכן הוא בירך אותו. אומר רש"י, אדם צריך להתכונן לפטירה שלו 5 שנים לפני הפטירה של ההורים שלו, ו5 שנים אחרי. אבל אין לך זמן, אתה לא יודע אם זה יהיה בדיוק בשנה, שנתיים אחר כך, אין לך מושג. בטווח הזה, ויש כאלה שעוברים גם את הימים האלה, וממשיכים הלאה, נפלא ביותר. אז איך הרמב"ן כותב, שידע יעקב שלא יאריך ימים? למה שלא יאריך ימים? זה שהיום אומר הרמנו הבחיי, היות והוא אמר על רחל, לא יחיה, הורידו לו 33 שנה. זה הוא לא ידע שיורידו לו. זה הוא לא ידע. זה שהוא התלונן בפני פרעה ואומר דעת זקנים בעלי התוספות, שכל פעם הורידו לו שנה, זה הוא לא ידע. אז אם הוא לא ידע, אז על מה אתה מדבר בדיוק? מה מונח כאן ביסוד הזה? טוב, רבותיי, אולי דוד המלך כן ידע. אני אומר אולי. למה אני אומר אולי? כי דוד המלך יודע כמה שנים הוא קיבל מהאדם הראשון. אומר המדרש בילקוט שמעוני, אומר בפרקי דרב לזר, אומרים חזל, בא האדם הראשון וראה את כל הנשמות שעתידים להיות, כך כתוב בחזל, הוא ראה את כל הנשמות שעתידים להיות, הוא ראה את הנשמה של דוד המלך שחקוקים בו 3 שעות. הוא אמור לחיות 3 שעות ולהיות נפל. אמר לפניו, ריבונו של עולם, לא תהיה סכנה לזה 3 שעות ולא פה? אמר, כך עלתה במחשבה לפניי. אמר לו אדם הראשון, הקדוש ברוך הוא, כמה ימי שני חיי? אמר לו, 1,000 שנים. אמר לו האדם לקדוש ברוך הוא, יש מתנה ברקיע? אפשר לתת מתנה? אמר לו, הן. אמר לו, 1,000 שנים משנותיי יהיה למזל זה. אני נותן לו 70 שנה. יפה מאוד. מה עשה האדם? הביא שטר וכתב עליו שטר מתנה. הרי אני נותן לדוד המלך 70 שנה. ומי חתם על השטר? הקדוש ברוך הוא במלאך שנקרא מתת. הם חתמו שהקדוש ברוך הוא חותם שהוא מעביר 70 שנה מהחשבון של אדם הראשון לחשבון של דוד המלך. יפה מאוד. עד כאן הדברים שמופיעים בדברי חז"ל בילקוט שמעוני בפרשת בראשית. יוצא שדוד המלך אולי ידע. אני אומר אולי, אני אומר את זה בערבון מוגבל. למה אני אומר את זה בערבון מוגבל? בגלל שכתוב בגמרא במסכת שבת בדף למד, הוא שאל את הקדוש ברוך הוא שהוא רוצה לדעת מתי הוא ימות. כך כתוב בגמרא. הוא שאל את הקדוש ברוך הוא, הודיעני השם קצי ומידת ימי. תהילים דף בפרק למתת. אז הוא ביקש לדעת, מה אתה שואל? אז יש כאלה שאומרים שהוא לא שאל על השנה. הוא שאל מה? ריבונו של עולם, בשנה תגיד לי באיזה חודש ואיזה יום. הוא ידע שימות בגיל 70. יש גם גרסה כזאת שהוא ידע את השנה, אבל הוא שאל באיזה חודש בשנה הזאת, באיזה יום. אני לא כך מבין את השאלה, למה? כי ידוע לכולם שצדיקים, הקדוש ברוך הוא, מלא ימי ושעות, אתה יודע מתי נולדת? אתה גם יודע, אתה רמות. יכול להיות שזה אנחנו יודעים היום, אבל לא כל אחד שהוא צדיק חושב שהוא צדיק.
אנחנו אומרים על כל אחד שהוא צדיק, נכון? זה צדיק אתה, נכון? כולם צדיקים, אבל הם לא מתים באותו זמן, ברגע שהוא מת לא באותו יום, אתה אומר, סימן שהוא לא היה כזה צדיק. פירוש דבר שמה, אתה יכול לחשוב שהוא צדיק, אבל הקדוש ברוך הוא לא חייב להסכים שהוא צדיק. צדיקים, הקדוש ברוך הוא ממלא שם, דוד המלך לא בטוח שיודע מזה. טוב, רבותיי, בא בן יהוידע, שם במסכת שבת, ושואל, אני לא מבין, מה דוד המלך שואל את השאלה הזאת? הוא יודע שהוא קיבל 70 שנה מהאדם הראשון, אז מה הוא שואל לו? דנ"א השם קיצי ומידת ימי. כותב הבן יהוידע תירוץ, נפלא, פשוט דבר מעניין, אני רק אזכיר אותו, אנחנו נדבר על זה בלי נדר בהמשך. אומר הבן יהוידע תירוץ יפהפה, אמר אדם הראשון, כתוב בחז"ל, אמר דוד המלך, אדם הראשון שהגיע לשנת ה-1930 שנה, הוא התחרט מהמתנה שהוא נתן לדוד המלך. הגיע והתחרט על זה. והיות והוא התחרט, אומר הבן יהוידע, דוד המלך לא רצה את השנים האלה. הוא אומר, התחרט, לא רוצה את השנים האלה. כך הוא אומר. ובשביל שנתחרט עליהם, הוא רצה שנים אחרות. אז מה הוא קיבל? הוא קיבל מאברהם אבינו 5, מיעקב אבינו 28, ומיוסף הצדיק 37. כך הוא קיבל 70 שנה. אומר הבן יהוידע, לכן מה? הוא לא ידע, הרי הוא הסתכל וראה שהאדם הראשון נפטר בגיל 930. אם הוא נפטר בגיל 930, סימן שמה? שהורידו לו 70. אני אמרתי לו שאני לא רוצה את השנים האלה אם הוא יתחרט. ונתן לי אברהם 5, ויעקב 28, ויוסף 37. אז יש לי פעמיים 70. אז אמר, הודיעני קיצי ומידת ימי, אולי אני אחיה כמה? 140. זה משהו בקש הדעת. האם 70 או 140? כך כותב הבן יהוידע במסכת שבת. טוב, נפלא ביותר, תכף נראה את החשבון. טוב, רבותיי, אני רוצה רק לומר, הרמב"ן כותב שהוא ידע שהוא מת. אני רק שואל, מאיפה הוא ידע? מאיפה הוא ידע שהוא מת? בא החידה בספרו פני דוד, ושואל שאלה יפהפייה. הוא ידע שהוא מת? אז למה הוא לא עזב את מצרים? למה הוא לא עזב את מצרים? תגיד ליוסף, אני מרגיש לא טוב, קח אותי בבקשה להדסה עין כרם. לא רוצה להישאר פה בית חולים בקהיר, עזוב אותך פה, לא רוצה אותם. לא רוצה. קח אותי מהר לארץ ישראל, אני רוצה למות שמה. לא צריך להגיד לו שלא ייגעו בו, ולא ישים אותו בקבר במצרים, ויאכלו אותו תקינים, ויעשו את עבודה זרה. יוסף, אני לא מרגיש טוב, אני מרגיש שאני הולך למות, בבקשה, אלה נעים מאוד פה 17 שנה, תן לי בבקשה, אמולד נתן, קח אותי בבקשה לארץ ישראל. מה תגידו לי? פרו לא היה נותן. פרו לא היה נותן. הקדוש ברוך הוא לא אמר לו, אנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי הלכה גם הלא. מי אמר שזה אחרי המיטה? אולי זה בחיים? אף אחד לא אמר לו. מי אמר לו שאחרי המיטה? אולי בחיים? אתה תלך, אני איתך, אתה חוזר, אני איתך. כך שואל הבן יהוידע, מה פתאום? מי אמר לך שהוא צריך למות שם? תחזור ברגע האחרון ותישאר שם, תיקבר בארץ ישראל. לא צריך לצוות אותו שלא יקברו אותך במצרים. שום דבר, תיקבר בחברון, מיד אחרי שאתה מת, בלי חניתה, בלי הספדים 70 יום במצרים, בלי בדרך, בלי גורן העתד, שום דבר, יחזירו אותך בחזרה. כך שואל החידה בספרו בני דוד. טוב, רבותיי, אני רוצה ברשותכם ללכת הלאה. יש לו עוד כמה שאלות לפני דוד, אבל אין לנו את הזמן להתעכב עם זה. רבותיי, בהפטרה שנקרא בעזרת השם השבת, נקרא על מלכותו של דוד המלך. דוד המלך מלך 40 שנה. 7 שנים הוא מלך בחברון, ו-33 שנה הוא מלך בירושלים. כך נקרא בעזרת השם בהפטרה בפרשת השבוע. שואל הזוהר הקדוש, ולמה דוד המלך צריך להתחיל את המלוכה שלו מחברון? שאול מת, הוא התמנה למלך במקומו, בבקשה, 40 שנה בחברון, למה מתחיל 40 שנה בירושלים? למה 7 שנים בחברון, ואחרי זה 33 שנה בירושלים? כותב הזוהר הקדוש, אני אקרא את דברי הזוהר, זוהר ספר בראשית, עמוד ע"ט, עמוד ב'. וכי כיוון שמת שאול ומלכות היתחזי לדוד, עמי לא קביל מלכות המיד על כל ישראל. שואל הזוהר, למה צריך לעבור את זה 7 שנים בחברון, ואחרי זה בירושלים? ירושלים, עיר הבירה, מלכי צדק מלך שלם, והוא כהן לעליון, יש לך ירושלים, שיתחיל משם, למה בחברון? אלא כולה רזה דחוכמתה יהיו בגין דדוד לטה לקבל מלכותה עד שיתחבר באהבן. דוד המלך לא יחבור לקבל מלכות עד שהוא יתחבר עם האבות הקדושים. זה אינון בחברון, הם חיים בקמצרים קבורים בחברון. וכדין דה הוא יקבל מלכותה, ועל די תקף תמן 7 שנים,
דיקבל מלכות הדקאיות וכולה ברזה דחוכמתה. אומר הזוהר, הוא היה חייב ללכת לחברון לקבל את המלכות מהאבות הקדושים. רבותיי, מה יש לדוד המלך עם האבות הקדושים? כולנו יש להם עם האבות הקדושים, אבל למה הוא צריך לקבל את המלכות דווקא מהאבות הקדושים? אני הייתי אומר שהוא צריך לקבל את המלכות, אתם יודעים ממי? מאדם הראשון. למה? כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא אמר לאדם הראשון שאפשר לתת מתנות, הוא נתן מתנה, נתן לו 70 שנה. אומר המדרש, אמר לאדם הראשון, אני יכול לתת לו מתנה? אמר לו כן. אמר לו האדם הראשון לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, יפיות זו של מלכות וזמירות הללו נתונות לו במתנה. עין שנה שיחיה ויהיה מזמר לפניך. אמר אדם הראשון, אני נותן לו, אני הייתי אמור להיות המלך, מי שמכיר פרקי דרב לזר, שהאדם הראשון נברא, כולם חשבו שהוא מלך וכולם השתחבו לפניו. אמר להם, מה אתם משתחבים לי? בוא אני ואתם ונשתחווה בפני מי שאמר והיה עולם. זה נפלא ביותר. אמר אדם הראשון, ריבונו של עולם, את המלכות שלי אני נותן לו, ואת האפשרות לזמר אני נותן לו. הוא יהיה מזמר לפניך. אומר הזית רענן למטה, אומר, ואדם הראשון נתן לו המלכות והזמירות במתנה, ואדם אחר לא היה לו רשות לומר זמירות לפני הקדוש ברוך הוא, רק דוד המלך. כך כותב הזית רענן שם למטה. פירוש דבר, שאדם הראשון נתן לו מלכות, אז מה אתה מקושר לאבות הקדושים? זו השאלה הראשונה שאנחנו רוצים לשאול. מה התשובה? התשובה פשוטה מאוד. כתוב בחז"ל, שאחרי שהאדם הראשון נתן לו, כתוב בחז"ל, מה הוא עשה? הוא נתן לו את השנים, דוד המלך לא רצה לקבל אותם. למה הוא לא רצה לקבל אותם? כיוון שכתב המהרחור, רב חיים ויטל, למקור של הדברים, מופיע בספרים רבים, הוא לא רצה לקבל אותם, כי הימים שהוא נתן לו אותם, זה היה אחרי שהוא כבר חטא. אחרי שהוא חטא, מאיפה אנחנו יודעים? כי המדרש בילקוט שמעוני אומר, שהוא שאל את האדם, את הקדוש ברוך הוא, כמה שנים אני אמור לחיות? מה הוא אמר לו? 1,000 שנים. מתי הוא קיבל 1,000 שנה? הוא היה אמור לחיות לעולם. אם אמור לחיות לעולם, אז 1,000 שנה. סימן שמה? שאמר לו מה? חטאת, אתה ביום אוכלך ממנו מות תמות. וכמה יומו של הקדוש ברוך הוא? 1,000 שנים. אז לכן 1,000 שנים. יוצא שהוא נתן 70 שנה אחרי שאדם חטא. במה הוא חטא? חז"ל, היה בזה עבודה זרה, וגילוי עריות, ושפיכות דמים, וגזל, והלשון הרע. כולו יתהו בהו, הכל נמצא בתוכו. אמר דוד המלך, אני לא רוצה את הימים האלה, לא רוצה. ימים שבאו מאדם שחטא, לא רוצה, אני רוצה ימים נקיים. כך כותב רבי חיים ויטל, דבר נורא. רבותיי, יש כאלה שאומרים שהוא בא לשם להתחבר אל האבות. למה? כי דוד המלך הוא הרגל הרביעי במרכבה. ושלושת הרגליים של המרכבה הזה, אברהם, יצחק ויעקב, הוא בא להתחבר אליהם כדי להיות ביחד 4 רגליים של המרכבה. אני לא חולק, כך כתוב, הכל קודש קודשים. רק אני רוצה לשאול שאלה. דוד המלך, שהוא בא לשם לקבל את המלכות, היה בן 30. שהוא נהיה רגל רביעי במרכבה, מתי הוא נהיה? השנה, מי שזוכר, השנה, בפרשת ויצא, הבאנו בני יששכר, שיעור שלם, שהרגל הרביעי במרכבה, מי היה? רחל אמנו. אמרנו, יהיה ראשי תיבות, אברהם, יצחק, יעקב, רחל, שרחל אמנו, רגל רביעי במרכבה. מתי נכנס דוד המלך? אומר החופץ חיים, כותב השבט מוסר, אחרי ששימי בן גרה קילל אותו, והוא אמר לו, הניחו לו, השם אמר לו כלל, מיד אומר החופץ חיים, אז הוא נעשה רגל רביעי במרכבה. אז מה יש לו להתחבר עכשיו לשלוש רגליים של המרכבה? הוא עדיין לא רגל רביעי. מתי זה נעשה? אחרי מרד אבשלום, זה כבר בסוף ימיו של דוד המלך. אז מה, רק 7 שנים הוא היה שם? אז מה הוא בא להתחבר אל האבות הקדושים? זו השאלה. בא הזוהר, עמוד קס"א עמוד א', אומר הזוהר, תדע לך שאת הימים של דוד המלך הוא קיבל מהאבות הקדושים. למה? על פי מה שאמרנו, שאומר המהרחו, שמה? שיות והימים האלה נעשו אחרי האבון, הוא לא רצה להשתמש בימים האלה. אומר, ימים שמי ששעבד עבודה זרה, בחטא שלו יש עבודה זרה, וגילוי הראש ופיחות דמים, וגזל ולשון הרע, לא רוצה את החיים האלה, לא רוצה. אז מה קרה? אז הוא קיבל 5 שנים מאברהם אבינו, הוא קיבל 28 שנים מיעקב אבינו, ו37 שנים מיוסף. מה החשבון? אומר הזוהר, אברהם שב כלי 5 שנים, דבל להתקיימה 180 שנים. אברהם אבינו היה צריך לחיות 180 שנה, נתן לו 5 וחי 175. למה הוא חי במשך 5 שנים הורידו לו? הוא מחזל, כי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו מה? תיקבר בשיבה
טובה, כדי שלא יראה את עשיו יוצא לתרבות רעה, אז מה עשה? הוריד לו 5 שנים. יעקב אבל להתקיימה בעלמה, כיוי מדי אברום, אומר הזוהר דבר חידש. בדרך כלל כל בן אדם חי כשנותיו של אבא שלו. אז אם אבא שלו חי 180 שנה, אז גם הוא היה צריך להיות 180 שנה. אומר הזוהר לו, יעקב חי כשנותיו של אברהם. כמה אברהם חי? 175. הוא נתן 28 שנים לדוד, אם תוריד מ-175 28, כמה קיבלת? 147. יפה מאוד. אומר הזוהר, ואותו דבר מה? יעקב אבל להתקיים גאל מקיום מדי אברום, ולא התקיים אלא 147 שנים. חסרים תמניה ו-20. השתקו דאברום ויעקב שב כאילו מחיון תלתין ותלת שנין. אומר הזוהר, יעקב נתן 28, אברהם נתן 25, ביחד 33. ויוסף דהתקיים 110 שנין. יוסף שנמצא בפרשה וחי 110 שנים, הבל אל התקיימה 147 שנין, כיוי מדי יעקב. הוא היה צריך לחיות כמה? 147 כשנותיו של יעקב אבינו. ויעקב אומר, זה חסר מינון תלתין ושבע שנין, הרי 70, תיקח את ה-37 שנים האלה, תצרף ל-33, קיבלת 70. ושב כולה לדוד מלכה להתקיימה בהון, השאירו את זה לדוד המלך להתקיים בהם, ובאו התקיים דוד בכל אינושנין דשב כולה אבון. דוד המלך חי מהשנים האלה שהשאיר לו האבות הקדושים. לעד כאן הדברים. רבותיי, למדנו כאן יסוד נפלא, שדוד המלך לא רצה את הימים האלה שהיה בהם עבירות, כך כותב המהרחו וכך כותב החידו, שהוא לא רצה את השנים האלה, ולכן הוא נאלץ להשתמש בשנים של האבות הקדושים. כך מביא גם המהר"ג גלנטי בספר אור החמה, כי האדם הראשון הניח לדוד המלך 70 שנה, אם לא היה האדם הראשון חוטא, היה מועיל לו לדוד. אמנם אחר שחטא כבר נפגמו אותם השנים מחמת זוהמת היצר הרע ששלט באדם ובלו אשתו ולא העילו לו לדוד, וכשחזר אדם הראשון ונתגלגל באבות הקדושים והם תקנו את החטא, אז האבות הקדושים נתנו את השנים לדוד המלך. פירוש דבר, כי האבות הקדושים תקנו את החטא של אדם הראשון ואז הם העניקו לו. אומר לנו המהר"ג גלנטי, לכן בעל המתנה הראשונה הוא גם בעל המתנה האחרונה. רבותיי, בואו תלמדו חידה ראידה רבי דוד אזולאי בספרו תהילות יוסף בתהילים מזמור קובב. דוד המלך מבקש מהקדוש ברוך הוא, אלי אל תעלני בחצי ימי. כך הוא מבקש, ריבונו של עולם, אל תרית מחצי ימי. שואל החידה, מה זה חצי ימי? הוא קיבל 70 שנה מאדם הראשון, אז מה רצית חצי ימי? מתי חשבת שהוא ימות? 35? הוא מבקש למות, הוא קיבל 70 שנה, מה זה אל תעלני בחצי ימי? אומר החיטה, תכוונתו של דוד המלך הייתה כך, אדם הראשון נתן לי 70 שנה, ואברהם, יצחק ואברהם, יעקב ויוסף נתנו לי 70 שנה, אז בעצם כמה אני צריך לחיות? 140. אל תעלה לי בחצי ימי, ריבונו שם, אל תיקח אותי ב-70, תן לי בבקשה לחיות 140 שנה. קיבלתי 70 מאדם הראשון, קיבלתי 70 מאבות ויוסף, תן לי 140, אל תעלה לי בחצי ימי. אמר לקדוש ברוך הוא, אל תדאג, אתה תחיה 140 ו-70 שנה. איך אפשר לחיות 140 ו-70 שנה? אם אתה לא תישן בלילה, ואתה כל הזמן תהיה ער, תישן רק כשיטי נשמין, אז יש לך 140 שנה. למה? כי חצי מהחיים של האדם הולכים על שינה. למה? הולך לישון ב-11, נכון? קם ב-7, כמה יש לו? 8 שעות, נכון? בצהריים גם יושן קצת, איזה שעתיים, ובשיעור עוד 3 שעות, בסך הכל? בסך הכל יש לו בדיוק 12 שעות. לכן אומר לו, אם אתה לא תישן ותישאר ער, עד בעזרת השם יש לך יום ולילה ויש לך 140 שנה במשך 70 שנה. יפה מאוד, כך כותב החידה בספרו תהילות יוסף, תשובה נפלאה. רבותיי, בא הבן יהוידע ואומר לו, הוא לא רצה את השנים האלה. למה הוא לא רצה? כתוב בחז"ל, הוא אומר שהאדם הראשון חזר בו מהמתנה. חזר בו. הוא אמר, ריבונו של עולם, אפשר לחזור מהמתנה? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לא. שמע מזה דוד המלך שהוא רוצה לחזור, כך אומר הבן יהוידע, הוא לא רצה את השנים האלה, לכן הוא צריך את השנים של אברהם, יעקב ויוסף. רבותיי, הדברים האלה כתובים בספר בן יהוידע מסכת שבת. המקור לרעיון הזה מופיע בשל"ה הקדוש, בביאורו, בסידורו שער השמיים, על פסוק שאנחנו אומרים בכל יום אחרי אשרי, הפרק הבא. אל תפתחו בנדיבים בבין אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו, ישוב לאדמתו, ביום ההוא אבטל שנותיו, אשרי שאל יעקב בעזרו, סברו על השם אלוקיו.
אומר השלה הקדוש דבר יפה. על מי אמר דוד המלך הפרק הזה? על מי הוא אמר? על אדם הראשון. אומר השלה הקדוש פירוש יפה מאוד. כתוב בחזל, הוא מעתיק את החזל. אומרים חזל, ברק הקדוש ברוך הוא מה? אמר לו, נתן לך 70 שנה מדוד המלך. הוא שמע שהוא רוצה לחזור בו. הוא בא, אדם הראשון הקדוש ברוך הוא אמר, אני רוצה לחזור בי. אמר לו, מה? אתה הולך לחזור בך? מה קרה לך? מה, אתה חוזר ממה שהבטחת? מוצא שפתיך תשמור. אמרת מילה תשמור. מה, אתה בנט? מה קרה לך? אמרת שאתה נותן 70 שנה, תן 70 שנה. מה אתה מבקש לחזור בך? מה אתה חוזר בך? פירוש הדבר, אין מה לחזור. אמר לו, בוא ואבט ביוצא צאצאיך. תסתכל על הילדים שלך. יעמוד אחד מהילדים שלך, קוראים לו יעקב אבינו, הראשון לנודרים. שנאמר, וידר יעקב נדר למור, אם יהיה אלוקים מדי וכולי. פירוש הדבר, אמר לו, אתה רוצה, תראה נכד שלך. נדר וקיים את כל נדריו. אתה אבא של האומה, נודר, מבטיח למישהו 70 שנה ורוצה לחזור בו? אמר אדם הראשון, אני לא חוזר בי, תן לו את ה-70 שנה. כאמרנו, השתכנעתי. אומר השלה הקדוש יוצא שמה, מי שכנע אותו לתת הלאה את השנים לדוד המלך? מי? יעקב אבינו. אומר דוד המלך, אל תפתחו בנדיבים. בבן אדם שאין לו תשועה, דוד המלך נדב לי 70 שנה, בסוף חזר. איך הוא התחרט מזה שהוא חזר? מה? אשרי שאל יעקב בעזרו, סיברו על השם אלוקיו. היות והוא שמע שיעקב אבינו קיים את כל הנדרים שלו, אמר מה, אתה תעשה הפך מהנכדים שלך שמקיימים את הנדרים? אז הוא חזר בו. יוצא שמה, שכל מה שהוא חזר בו זה בזכותו של יעקב אבינו. יוצא אם ככה, שאדם הראשון חזר בו, ויש את ה-70 שנה של אדם הראשון. אם ככה יוצא רבותיי, שכל השנים שקיבל בסוף דוד המלך, אם תיקח שזה 70 יום ימים ו-70 יום לילות, כנגד מה שאומר התהילות ישראל, שיש לו גם יום וגם לילה, הוא צריך גם את אדם הראשון וגם את האבות הקדושים ביחד עם יוסף. אז יוצא שהכל בזכותו של מי? של יעקב. אם הכל בזכותו של יעקב, אם ככה מובן טוב מאוד, מה החיבור שיש ליעקב אבינו עם דוד המלך? למה? כי כל השנים של דוד המלך מאיפה מגיעים? מיעקב אבינו שקיים את הנדרים שלו. זה מה שכתוב כאן. טוב, רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה בעזרת השם ללכת הלאה ולומר דבר נפלא ביותר. בשנה שעברה קיבלתי ספר שנקרא מה שהיה הוא שיהיה. זה שם הספר. הספר הזה הוא ספר על ההפטרות, חיבר אותו יהודי מארצות הברית, ויש לו גם ספר נפלא על פורים, נקרא מה שהיה הוא שיהיה. יש ספר נוסף שנקרא בשם אוהל דוד, לרבי אברהם דוד כהן, שליטה, עם ביורים על התנך, ויש לו גם ביורים על ספר תהילים. בספר הזה הם עושים חיבורים בין דוד המלך לבין יעקב אבינו. מה קשור הספר הזה, מה שהיה הוא שיהיה, מה זה קשור לדוד המלך לפורים? פורים לכאורה לא קשור לדוד המלך, נכון? פורים למי קשור? למרדכי היהודי, איש ימיני, שייך לבנימין. מה זה שייך לדוד המלך? התשובה פשוטה מאוד. אם דוד המלך היה אומר להרוג את שימי בן גירה, אז לא היה מרדכי היהודי. למה? כי מרדכי היהודי היה בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. באותו רגע שהוא קילל אותו, עדיין לא נולד מרדכי. אם לא נולד מרדכי, אם הוא היה אומר להרוג אותו, אז אין בכלל, לא היה קיים מרדכי. יוצא שכל מה שקיים מרדכי שהציל את עם ישראל מגזרת המן, בזכות מה הוא ניצל? דוד המלך, שלא הרג אותו. יוצא שכל הפורים שייך למי? דוד המלך, יפה מאוד. אז הבנו מה דוד המלך קשור לפורים. אם אתם רוצים ללכת הלאה עם הרעיון, אפשר ללכת הלאה. בפורים אנחנו שותים עד שמשתכרים. מאיפה נולד דוד המלך? מהמערה ששם לא שתה לשוחה והשתכר. מזה עשה דוד המלך. ומזה עשה דוד המלך שאמר לא להרוג את שימי בן גירו. מזה עשה מרדכי. השוטים הזה לא ידע בגלל העניין הזה. טוב, התחילו מגילה עכשיו, דף היומי. אתם בעזרת השם צריכים ללמוד את זה, לדעת עוד מעט פורים בעזרת השם. טוב, רבותיי, בספר הזה הוא עושה משוואות בין יעקב אבינו לבין דוד המלך. אני מוסיף גם עליהם, ובעזרת השם נמצא כמה וכמה רעיונות נפלאים בסייעתא דשמיא, ויש לנו כאן אור חדש על ציון תאיר בסייעתא דשמיא. רבותיי, בואו נתחיל. יש פסוק שאמר אותו שלמה המלך בקהלת, אלוקים יבקש את הנרדף. אומרים חז"ל, אפילו צדיק רודף רשע, הקדוש ברוך הוא עם מי? עם הרשע.
כך אומרים חז"ל. אדם שנרדף האלוקים איתו, שנאמר אלוקים יבקש שאתה נרדף. איפה זה מופיע? מופיע בקהלת רבה, שם בפרק ה', ומופיע במדרש, בפרשס אמור, בספר ויקרא, בפרק חב זין, אומר המדרש רבה. שור או כסף או עסקי ולד, אומרים חז"ל, מה זה שור או כסף או עסקי ולד? למה הקדוש ברוך הוא בחר בעלי חיים כאלה? חז"ל, אלה כולם נרדפים. אלה כולם נרדפים. שור נרדף על ידי אריה, וכבש נרדף על ידי זאב. כולם רוצים לטרוף אותם. אומר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי מן הנרדפים, ולא מן הנרדפים, שנאמר, אלוקים יבקש את הנרדף. זה חז"ל מביאים את זה שם. ושם חז"ל מביאים רשימה, רשימה של אנשים נרדפים שהקדוש ברוך הוא היה איתם. הראשון שנרדף היה הבל שנרדף על ידי קין. ומה כתוב בפסוק? ואישע השם אל הבל ואל מנחתו. הבא בתור, מי הוא? אומרים חז"ל, נוח. מה הבא בתור? נרדף על ידי דורו. מה כתוב? כי אותך ראיתי צדיק לפניי בדור הזה. הוא הצדיק, יפו. אברהם נרדף על ידי נמרוד. הוא בחר באברהם, אתה הוא השם אלוקים אשר בחרת באברהם. יצחק נרדף על ידי פלישתים, הוא בחר הקדוש ברוך הוא ביצחק. יעקב נרדף על ידי עשיו, בחר הקדוש ברוך הוא ביעקב, שנאמר, כי יעקב בחר לו, יא ישראל לסגולתו. יוסף נרדף על ידי אחים, הוא בחר בו ביוסף, שנאמר, עדות ביוסף שמו. משה נרדף מפני פרעה, הוא בחר הקדוש ברוך הוא במשה, שנאמר, לולא משה בחירו. דוד נרדף על ידי שאול, הוא בחר הקדוש ברוך הוא בדוד, שנאמר, ויבחר בדוד עבדו. הבאנו רשימה, אנחנו רוצים לשלוף משם שניים. מי זה השניים שאנחנו רוצים לשלוף? דוד המלך ויעקב אבינו. רבותיי, אני רוצה להוסיף על המדרש. יעקב לא רק נרדף על ידי לבן, יעקב נרדף גם על ידי עשיו. עשיו רודף להרוג אותו, שולח את אליפז להרוג אותו. הוא לא נרדף רק על ידי לבן. לבן זה השלב הבא, קודם כל עשיו. זה הדבר הראשון. אחרי לבן הגיע עוד פעם עשיו. ודוד המלך לא נרדף רק על ידי שאול. מזמור, מה אמר? הוא אמר מזמור בבורכו, בני אבשלום בנו. גם הבן שלו רודף להרוג אותו. זה נרדף על ידי שניים, וזה נרדף על ידי שניים. רבותיי, מכנה משותף, זה נרדף על ידי חותנו, וזה נרדף על ידי חותנו. לבן היה חותן של יעקב אבינו, ושאול היה חותן של דוד המלך. אז מי שהחותן רודף אותו, יש כבר קודם. תדעו שהיה כבר קודם. רדפו גם אחרי לבן וגם אחרי דוד. רבותיי, תראו את התוצאה שקרתה כתוצאה מזה. יעקב אבינו לקח שתי נשים, נכון? למה? בהתחלה הוא ירד לחרן כדי לעבוד בשביל רחל. בסוף הכניסו לחופה את לאה, והם נשאו עם שתי נשים. אותו דבר, כאשר דוד המלך ניצח את גוליית, הבטיח את ביתו. את מי צריך להתחתן עם מי? הבת הראשונה של שאול, מי זאת? מרב. מה קרה? הוא קידש את מרב, אחרי שהוא קידש אותה, מה אמר? הקידושים לא תופסים. מקדש במילווה אמר לו, הקידושים לא תופסים. סוגיה שלמה, מסכת סנהדרין, י"ח עמוד ב', י"ט עמוד ב', כן תפס, לא כמה, לא ניכנס לזה רבותיי. בסוף הוא מה? לקח את מרב ונתן אותה למי? נתן אותה לאדריאל. יפה מאוד. אמר, אני אתן לך את הבת השנייה שלי. מי זה הבת השנייה שלי? מיכל, יפה מאוד. אז מיכל בסוף הייתה אשתו. הוא קידש תאים ומיכל היה אשתו. הוא רדף אותו חותנו, והוא רדף אותו חותנו, הוא לקח שתי נשים, והוא לקח שתי נשים. רבותיי, בואו נראה דבר מעניין מאוד. אומר הספר מה שהיה הוא, בואו תראה דבר נפלא. כשיעקב ברח מבית לבן, מה לקחה רחל? טרפים, יפה מאוד. כשדוד המלך ברח משאול, מה עשתה מיכל כדי להציל את דוד המלך? שמה טרפים על המיטה, כדי לבלבל את כולם שהוא יושן במיטה, והביאה אותו מעל החלון. זה השתמשה בטרפים כדי לקחת מאבא שלה, והביאה טרפים, זה לא עבודה זרה, שם זה הטרפים אחרים, אבל השתמשה בטרפים כדי להעלים את העקבות, שהבעל שלה כאילו נמצא בבית, היא שמה אותו במיטה, וזה צורה של ראש. אם אתם זוכרים, דיברנו על כך שהטרפים עושים אותו מראש של בן אדם. ג'ינג'י בחור, כך אומרים. אז היא לקחה את הראש הזה ושמה את זה בתוכו, וכל אחד ראה גולגולת, אז יכל לשים את זה שם, להבין שזה שם. טוב, רבותיי, למדנו דבר נפלא ביותר. רבותיי, בואו נלמד עוד קטע אחד. פרשת וישלח, יעקב אבינו מתכונן למלחמה עם עשיו. מה הוא מכין את עצמו? לדורון, לתפילה ולמלחמה. יפה מאוד, מכין את עצמו לשלושה דברים. הוא מבקש מהקדוש ברוך הוא. בואו נקרא את הפסוק בפנים. מבקש.
אומר יעקב אינו בקשה, יש לו בקשה מהקדוש ברוך הוא, בן יבוא ויקני הם על בנים, הצילני נע מיד אחי מיד עשיו, כי הרי אנוכי אותו, בן יבוא ויקני הם על בנים, זה מה שהוא מבקש, ריבונו של עולם, תציל אותי, שאני לא יעקה אותי עם על בנים. כותב לנו כאן בעל התורים במקום, ויקני בית במסורה, אין בכל התנך ויקני רק פעמיים, איפה? פעם אחת ויקני כאן, והפעם הבאה, מופיע בספר שמואל א' פרק י' ז', אם יוכל להילחם איתי ויקני, מי אמר את זה? תמיד לי, מה אלה אמר דוד המלך בשעה שהוא בא להילחם עם גוליית, יפה מאוד. אומר לנו בעל הטורים, זה נאמר פסוק זה גבי גוליית הפלישתי, לומר לך, מה יעקב נתיירא, אב דוד נתיירא, מה יעקב נרדף, אב דוד נרדף, וכשם שיעקב ניצל מעשיו, אב דוד ניצל מגוליית. וזכות יעקב עמדה לדוד, וכשם שגבי דוד הייתה מלחמה, אף יעקב הכין את עצמו למלחמה, שהתקין את עצמו לגימל דברים. רבותיי, בזכות מה ניצח דוד המלך את גוליית? בזכות מה שביקש כאן יעקב אבינו, פן יבוא ויקני הם על בנים. רבותיי, למה, עם מה יצא יעקב למלחמה כנגד עשיו? הוא יוצא למלחמה! עם מה יוצאים למלחמה? עם מה יוצאים? יוצאים עם פסוק אחד. הפסוק הזה זה פסוק של מחץ. מה הפסוק? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זה הפסוק שיוציא למלחמה, נכון? שמע ישראל, אתם קרבים היום למלחמה, מופיע בספר דברים. מה זה שמע ישראל? מה אומרים חז"ל? אפילו אין בהם אלא שמע ישראל, הם נוצחים במלחמה. מה הכוח לנצח במלחמה? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, עם זה נוצחים במלחמה. ראיתי, יצא ספר חדש, ברוך יאמרו על שמות, יש לו מאמר שלם על קריאת שמע, כדאי לכם לקנות את הספר הזה, הוא מדבר על זה בהרחבה, מאמר שלם בסוף החומת, יש לו מאמר שלם על קריאת שמע, יצא השבוע שעבר, משהו, דבר מדהים, רבותיי, שימו לב מה שאני אומר עכשיו, כותב הזוהר הקדוש דבר נורא, שולח יעקב אבינו לעשיו, מה הוא אומר לו? כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, בשביל מה כל כך הרבה כה? כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר, בשביל מה? פעם אחת לא מספיק. תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב. אומר הזוהר הקדוש, זוהר הקדוש אומר, אמר יעקב, הנה תגידו לו בשמי, אני לא פחד ממך. למה לא פחד? כה! יש לי 25 אותיות בשמה ישראל השם אלוקינו השם אחד. אני הולך להגיד שמה ישראל השם אלוקינו השם אחד, ואני אנצח אותך. במה? בכה. יפה. מה זה כה? 25 אותיות. כה תאמרו לאדוני לעשיו, כה אמר יעקב, הוא אומר שמע ישראל, אם הוא אומר שמע ישראל אתה גמור. רבותיי, עם מה בא דוד להילחם עם גוליית? אתם יודעים מה הוא בא להילחם עם גוליית? מה הוא עשה? הוא לקח 5 חלוקי אבנים מן הנחל, ויקח מקלו בידו, ויבחר לו 5 חלוקי אבנים. שואלים חזל, למה הוא לקח 5 אבנים? אומר הזוהר הקדוש, לקח 5 אבנים, אמר ריבונו של עולם, אני לוקח 5 אבנים כנגד ייחוד שמך, אבן אחת שמע, אבן שנייה ישראל, השלישית השם, הרביעית אלוקינו, החמישית השם. אם האבנים יעשו אחד, יודע אני שאני מנצח אותו. ונעשו 5 אבנים אחד. 5 אבנים נעשו אחד, זרק עליו את זה, תח נכנס לו בגולגולת, הכל ידוע. רבותיי יוצא, מה הוא השתמש? אם שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. שואלים חזר, ולמה הוא השתמש עם זה? למה? הפשוט פשוט מאוד. כי מה שיצא יעקב אינו למלחמה בתומה, פן יבוא ויקני, פעמיים ויקני מופיע, פעם שנייה עם גוליית. עם מה ניצח יעקב, עם שמע ישראל, הלך דוד המלך באותו קו. ממחזל, ולמה הוא השתמש בזה שם? ממחזל, כתוב שגוליית גידף השכם והערב, שואלת הגמרא בסוטה, דף מבית, מה זה השכם והערב? שרצה לבטל את ישראל מקריאת שמע, שחרית וערבית. אז הוא השתמש בעניין הזה. יוצא שמה? ששמע ישראל, היסוד של מי הוא? מי המייסד ששמע ישראל? שהשתמש איתו כנגד? כנגד עשיו, מי היה? יעקב אבינו. מי הבא בתור? דוד המלך. רבותיי, שימו לב. פרשת השבוע, יעקב רוצה לגלות את הקץ. נכון? הסתלקה ממנו שכינה. אמר, שמא חס וחלילה, יש במישהו מכם פסול? מה אמרו לו? חס וחלילה, שמע ישראל! יעקב תשמע, השם אלוקינו, השם אחד! פתח יעקב ואמר, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. יוצא שהמשפט... שיעקב אבינו שמע ישראל, על מי זה מדבר? על יעקב אבינו שמע ישראל. אומרים, כל יום אומרים חזן, שאתה אומר שמע ישראל, כנגד יעקב אבינו שקבור בחברון. שמע ישראל, הקבור בחברון. השם אלוקינו, השם אחד.
אמר לי יהודי השבוע ברעננה, רעיון כל כך יפה. רבותיי, באיזה פרשה כתוב הפסוק שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד? באיזה פרשה? פרשת ואת חנן. ואת חנן מופיע. מה הפרק? פרק, פרק ו' פסוק ד'. ספר דברים זה ד', פרק ו' פסוק ד', מה יצא לך פה? דוד. יוצא שדוד, בפרק דוד יש לך שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. פרוש דבר שם ניצא, אותו שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, שביקש לעבוד את הכס, יש לך כאן אותו חשבון. רבותיי, אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נלך הלאה. דוד המלך לוקח מה? לוקח מקל. ויקח מקלו בידו, ויבחר לו חמישה חלוקי אבנים. שואל חזל, איזה מקל? מה הוא הלך לשחק? בייסבול? מה צריך מקל? אמר, אתה יודע מה זה מקל? אומרים חזל, זה המטה של יעקב אבינו, שנאמר כי במקלי עברתי את הירדן הזה, וזה המקל שהיה ביד משה, וביד אהרון, וביד דוד, שנאמר, ויקח מקלו בידו. פירוש הדבר מה? אתה רוצה לדעת מה הכוח של דוד המלך, מאיפה הוא יונק את הכוח? ממקום אחד, מאיפה? הכל מגיע מי? יעקב אבינו. רבותיי, יעקב אבינו מה? מגיע עשיו עם 400 איש עמו. יפה מאוד. שהוא רודק, גומר איתו, הוא נפרד ממנו, מה כתוב? שעשיו הלך לדרכו ביום ההוא סעירה. שואלים חזן, מה זה הלך לדרכו? יש לו, הוא בא עם 400 מלווים. איפה זה 400 האלה? מה איתם? אומר רש"י במקום, עשיו לבדו הלך לסעיר. ו400 איש הלכו עמו, איפה הם? שואל רש"י, נשמטו מאצלו אחד אחד, כולם ברחו. בהתחלה עשיו היה גדול, יש מלחמה, אם יש מלחמה, כולם מצטרפים. ברוך השם, מלחמה, יש אקשן. באותו רגע שיש שלום, התנהלה לאיתי, לא ככה, הכל בסדר, בבקשה, ברחו כולם. והכן פרה להם הקדוש ברוך הוא, איפה הוא נפרה? אצל דוד המלך, מה קרה? בשמואל א' פרק ל' מסופר, שהמלאכים באו להילחם, ולקחו בשבי שניים משנותיו של דוד המלך. לקחו את אחינועם הישראלית, ומחו גם את אביגיל, אשת נבל הכרמלי, הוא הלך להילחם כנגדם. כתוב שהוא פגש איזה מצרי אחד על הדרך, ושאל אותו איפה הם נמצאים, והוא הראה איפה נמצאים, הוא רץ אחריהם, ויקם דוד מהנשף ועד הערב, ולא נמלט מהמישהו, הרג את כולם, כי אם 400 איש נער אשר רכבו על הגמלים. הוא אומר, את יוסף, איזה 400? זה 400 איש האלה שברחו אז, שילם להם עכשיו. הם ברחו מיעקב אבינו, איפה הם קיבלו את ההחזר תשלום? אצל מי? אצל דוד המלך. זאת אומרת, שיתרת חוב שמשלם יעקב אבינו, איפה הטוטל של החשבון, איפה זה נגמר? זה נגמר אצל דוד המלך. מצאת כאן חיבור נפלא בסייעתא דשמיא. אם אנחנו רוצים עוד חיבור אחד, יש לנו כאן, יעקב אבינו אומר, אני לא יכול ללכת איתך ביחד. למה אני לא יכול ללכת איתך ביחד? יש לי בעיה. הצון עלות עליי, הצון הוא מה שנקרא עלות מלשון הם צעירות, הם לא יכולות ללכת מהר, נכון? ויאמר אליו, אדוני יודע, כי הילדים רכים והצון והבקר עלות עליי. מה זה עלות עליי? מלשון מה שנקרא, מגדלות עולליהם, עולל ויונק, ולימים, והוא דבר, הם צעירות, לא יכולות ללכת, לכן אני לא יכול ללכת. רבותיי, בא בעל הטורים. עלות חמש במסורה. דין, כאן במקום הזה, וידך בשמואל, שתי פרות עלות שהביאו את הארון ממחנה פלישתים, נכון? שם כתוב, ובדוד מאחר העלות הביאו, וידך ובחוקו יישאת עלות ינהל. ואמרו חזל, דוד המלך ויעקב היו מרחמים על הצון. ומה היו עושים? כרועי עדרו היו מרים אותם במירה רך וטוב, וזהו שכתוב כאן עלות, ובדוד כתוב מאחר העלות הביאו. שמעתם מחנה משותף. מה מכנה משותף? יעקב ודוד, הם שמרו על הצון כמו שצריך. פירוש דבר, אתה מחפש מכנה משותף, יש מכנה משותף, ברוך השם, בסייעתא דשמיא, הרבה פעמים. בואו ניקח עוד כמה דוגמאות, ונגיע לסיום השיעור, רבותיי. רבותיי, רחל אמנו נפטרה מתי? בלידתה, כשילדה את בנימין, פרשת וישלח. ותקעת בלידתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי, כי גם זה לך בן. והיא בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. רבותיי, זה אשתו של יעקב אבינו, שהכניס לו לחופה גם את לאה וגם את רחל. מה קרה אצל שאול? הכניס לדוד המלך גם את מרב וגם את מיכל. בסוף הוא לא לקח את מרב, מרב הלכה למישהו אחר, הוא נשאר עם מיכל. מיכל לא היה לוולד עד יום מותה. עד יום מותה לא היה לוולד. ביום מותה, אומרים חז"ל, היה לוולד. ביום שהיא מתה נולד לה ילד, כך אומר הירושלמי בסוכה. ביום אותה היה לה בן, ילדה ומתה.
אומרים חז"ל, שלוש נשים מתו בלידתן. רחל, אשת פנחס בן אלי ומיכל בת שאול. מתה ביום לידתה. רבותיי, מצאת מה? מכנה משותף. ליעקב אבינו נפטרה אישה בלידה, ולדוד המלך נפטרה אישה בלידה. מצאת כאן חיבור בין שניהם ביחד, למה שניהם נפטרו, למה היא מתה, ולמה לא אלה ילדים, זה סיפור נפלא, אין לנו כרגע את הזמן להיכנס לעניין. רבותיי, אני רק רוצה ברשותכם ללמוד עד עוד מכנה משותף עוד שניים. רבותיי, מצאנו עוד דבר אחד מעניין מאוד, מחבר בין שניהם. שניהם זכו לבנים שמתו בלי חטא. דוד המלך, הבן שלו נקרא בשם כלאב, מת בלי חטא, ארבעה שמתו בעת יושע נחש, ובנימין, הבן של יעקב אבינו, מת בלי חטא. פירוש הדבר, בשניהם מצאת אותו דבר, מצאת מכנה משותף בשניהם. אומרת הגמרא בברכות דף ד', שניהם פחדו מעבירות. אומר חזה, פחד פעם היגרום החטא. דוד אמר, אמר לו, לא האמנתי לראות בטוב השם בארץ חיים. בתניא משמי דרבי יוסי, למה נקוד הלולה? אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, מובטח אני שאתה משלם שכר טוב לצדיקים לעתיד לבוא. אבל אני לא יודע אם יש לי חלק ביניהם. שמה יגרום החטא? כי רב יעקב בר אידי דאמר, והנה אנוכי עמך ושמרתיך בכל אשר תלך, וכתיב העירה יעקב מאוד, שמה יגרום החטא. שניהם מפחדים מהאבונות, מצאת עוד מכנה המשותף. רבותיי, למדנו מכאן ששניהם מחברים אחד את השני, והשאלה, מה הנקודה של החיבור של שניהם? רבותיי, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת פשוטה, חוץ מזה שדוד המלך הוא הרגל שמשלים את המרכבה ועוד כהנה וכהנה דברים, אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה מעניינת מאוד. הנקודה שאני אומר לכם עכשיו, הכל נמצא בספרים הקדושים של האחידו. הכל לקוח מפני דוד, מנחל קדומים, הכל מופיע מהספרים האלה אחד אחרי השני. אם אני לא אגיד את מקורם, הכל מופיע שם בספרים בעזרת השם. רבותיי, אני רוצה לומר דבר נפלא ביותר. חז"ל הקדושים אומרים לנו שדוד המלך קיבל את שנותיו ממי? מאברהם, האדם הראשון 70. אחרי זה הוא לא רצה לקבל את זה כי האדם הראשון חטא. הוא חטא, כותב המערך, הוא לא רצה להשתמש בזה. עד מתי? אומר המערה גלנטי, אתה יודע מתי? ברגע שהאבות הקדושים תיקנו את חטא אדם הראשון, כתוב בחז"ל שאברהם תיקן את העניין של עבודה זרה, ויצחק תיקן את העניין של שפיכות דמים, ויעקב תיקן את העניין של גילו ההיריות, אז לכן כתוב אצל יעקב מה? הגיע יעקב שופרד יעקב מן שופרד האדם הראשון. שם זה תוקן. ממילא אומר, אחרי שזה תוקן, אז אפשר לקחת את השנים מהאבות הקדושים, ואפשר גם לחזור לקחת את השנים מדוד המלך. כמו שאומר, בעל המתנה הראשונה הוא בעל המתנה האחרונה, כי חזרו בחזרה לקחת את הכל. טוב, רבותיי, עד כאן דבר נפלא ביותר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה אחת בסייעת הדשמיה. רבותיי, בא הרשבם, רשבם כאן בפרשה, ואומר, הפסוק הראשון בפרשה זה לא ויחי יעקב. הפסוק הראשון בפרשה הוא הפסוק האחרון של פרשת ויגש. זה הפסוק האחרון של פרשת ויגש, הוא הפסוק הראשון של פרשת השבוע. מה הפסוק? וישב ישראל בארץ מצרים, בארץ גושן, ויאחזו בה, ויפרו, וירבו מאוד, ויחי יעקב. שואל הרשב"ם, אז למה לא התחילו את הפרשה? אומר הרשב"ם, כי לא רצו לסיים בדבר רע. אני מקריא לכם את הרשב"ם. ועיקר התחלת פרשה זו מן וישב ישראל בארץ מצרים, כי עליה מחובר ויחי יעקב. אלא שלא רצו הקהילות לסיים פרשת ויגש, ותהיה הארץ לפרעה, וסיימו בוישב ישראל. לא רצו לסיים את זה, אז התחילו בוישב. באה החידה, רבי דוד אזולאי, ואומר דבר נפלא ביותר. רבותיי, שימו לב לדבר נפלא ביותר. המילה האחרונה בפרשה הקודמת נקראת מאוד, ויפרו וירבו מאוד. המילה הראשונה בפרשת השבוע, מה כתוב? ויחי. אומר החידה רבי דוד אזולאי, מאוד ראשי תיבות אדם. מאוד זה אדם, בהיפוך אותיות אדם. אדם ויחי. זה שאדם נקרא אדם, למה? אומר החידה, אדם ראשי תיבות, אדם דוד משיח. אדם דוד משיח יצא לעולם, אומר החידה, בזכותו של ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. יעקב אבינו ביסס את התיקון של אדם הראשון. אם הוא תיקן את אדם הראשון, היה אפשרות להביא את דוד המלך ואת המשיח לעולם. בוא נראה בסייעתא דשמיא, דבר נפלא ביותר, דברי החידו בנחל קדומים, בוא נראה חומת ענך, אותו דבר מופיע גם בפני דוד, כולם הולכים ברעיון נפלא ביותר. יעקב אבינו
חי 130 שנה בארץ ישראל, מעט ורעים היו הימים. למה בדיוק 130 שנה היה מעט ורעים? כי הגמרא בעירובין אומרת בדף י"ח, שאדם הראשון 130 שנה, ישב, אומרת הגמרא, נכנסה עליו מיטה, ישב בתענית 130 שנה, ופרש מן האישה 130 שנה, ואלה זרזי תאנים על ראשו 130 שנה. כנגד 130 שנה של אדם הראשון, שישב בצער ובפרישות עצומה, יעקב אבינו שתיקן את אדם הראשון, דשופרי דיעקב מן שופרי דאדם הראשון, 130 שנה היו מעט ורעים השנים שלו. אברהם אבינו תיקן מה? את העניין של עבודה זרה. אברהם אבינו נשלח לתור כבשן האש, נזרק לכבשן האש על די נמרוד, ובזה תיקן. יצחק אבינו עלה על המזבח, פשט את צווארו, תיקן שפיכות דמים. יעקב אבינו תיקן מה? גילוי עריות. במה הוא תיקן? במה? פידלת שנים, אומר כוחי וראשית עוני. היה מושלם בנושא של עריות. הצער של אדם הראשון, 130 שנה, שהיה בתענית, הוא פירש מאשתו. כנגד זה יעקב אבינו תיקן את העניין הזה בשיא התורה והקדושה. אומר החידה, מאוד ויחי. כל המאוד זה אדם, שכל מה שהאדם תוקן, זה על ידי ויחי יעקב בארץ מצרים. אומר החידה, אתה יודע איפה הלך לגור במצרים 17 שנה? כי מצרים היא ערוות הארץ, המקום הכי תמה בעולם, ושם גר יעקב 17 שנה, קרימציה של טוב, לזכך את עצמו ולהביא לתיקון מוחלט של החטא של אדם הראשון. ברגע שיעקב השלים את התיקון, אומרת הגמרא, מסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, שופרי די יעקב, מן שופרי די אדם הראשון. הוא חזר ליופי של אדם הראשון לפני החטא. אומר אחידו, דבר נורא. כל מחשבתו של יעקב אבינו, רק על דבר אחד הוא חשב. על המשיח. כל מה שהוא חשב, דבר אחד. משיח תתקנו. יעקב הולך להיפטר מן העולם. מה הוא רוצה להגיד לילדים שלו? קץ. מה זה קץ? מתי יגיע גאולה? זה מה שהוא רוצה להגיד. מה זה גאולה? גאולה זה דוד מלכה משיחה, יבוא משיח תתקנו. זה הגאולה. כל מה שהוא חשב, זה מתי יגיע הקץ, וקץ לגלות לבניו, קדוש ברוך הוא לא נתן לו. זה מה שהוא רצה. משיח, דוד המלך. אתה רוצה ראיה? שהוא שולח שליחים לאיסוף. מה הוא אומר לו? כה תאמרו לאדוני לשמה, והי לי שור וחמור, צון ועבד ושפחה. מה זה הצהרת הון? מה אתה מודיע לו? אומר לו, שמע, לא פחד ממך. יש לי בארסנל כל מה שצריך כדי לחסל אותך. שור זה יוסף, שנאמר, בחור שורו אדר לו. חמור זה יששכר, יששכר חמור גרם. צון זה כנסת ישראל, שנאמר, ואתם צוני, צון מריתי אדם אתם. עבד זה דוד, שנאמר, דוד עבדי. שפחה זו אביגיל. בסך הכל, אלו אמר לו, זה מה שיש לי. רבותיי, למה הוא אמר עבדך? זה דוד. עבד זה דוד. יש עבד אחד קודם, מה? כיצד לא יראיתם לדבר? בעבדי משה. למה אתה אומר עבדי דוד? יעקב אבינו, כל המחשבה שלו, מה? על עבד אחד. מה? ובשירי דוד עבדך, אני צריך את המשיח. זה מה שאני צריך. זאת הייתה המחשבה של יעקב אבינו. ביקש לגלות את הקץ. רבותיי, יוצא שזו המחשבה שלו, והמחשבה שלו כל הזמן, שדוד המלך לא התפספס. קיבל 70 שנה, אבל הוא לא רצה את ה-70 שנה האלה. אומר יעקב אבינו, אני אדאג לך ל-70 שנה. אתה לא רוצה, אני אדאג לך. א', אנחנו תיקנו את החטא של אדם הראשון. אברהם בעבודה זרה, יצחק בשפיכות דמים, ואני בגילוי עריות. תיקנו, אתה יכול לקחת, אבל אני אתן לך משלי. אני אתן לך 28, אברהם 5, ויוסף ייתן לך 37, ויהיה לך 70. יפה מאוד. בא אחידו בחומת תנ"ך ואומר דבר נפלא. רבותיי, שימו לב, הוא מביא דברי שח על התורה, שח מגורי הארי. יעקב אבינו מבקש ממנו בקשה. מה הוא מבקש? ריבונו של עולם, הוא מבקש מיוסף. בבקשה ממך, אני לא רוצה להיקבר במצרים. שים נא ידך תחת ערכי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. שואל רש"י, מה הפחד הגדול? מה הפחד הגדול? הוא אומר, אם אני אקבר במצרים, יהפכו אותי לעבודה זרה. יהפכו אותי לעבודה זרה. כך הוא אומר. מה אכפת לך שיהפכו אותי לעבודה זרה? אומר השח על התורה, כותב החידה, אם יהפכו אותי לעבודה זרה, שוב הימים שנתתי לדוד המלך, לא שווים כלום. למה הם לא שווים כלום? כי אם אני, הוא לא רצה לקחת את הדברים של אדם הראשון. למה? כי אדם הראשון היה בזה משהו מעבודה זרה.
הוא ייקח אותי שישתחוו והפכו אותי לעבודה זרה, הוא לא ייקח. אז אני מבקש ממך, אל תקבור אותי פה, כי אם תקבור אותי פה, אין דוד המלך. אומר השחל התורה, בוא תראה את הבקשה שהוא מבקש. ויאמר לו, אם נא מצאתי חן בעיניך, שים נא ידך תחת ירכי, ועשית עמדי חסד. אומר החידה, בוא נקרא ביחד שח. אומר השחל התורה, ומפני מה אמר עמדי, היה לו לומר, ועשית עמי חסד, למה עמדי? אמר לו, אומר השח, אם הדי צריך לחלק לשתיים. אם די, מי זה די? די זה דוד. למה די זה דוד? כיוון שדלת ויות זה 14, דלת וו דלת זה דוד המלך. אל תעשה חסד איתי, תעשה חסד עם דוד. למה? אל תקברני במצרים. אם תקבור אותי במצרים, אני עבודה זרה. אם אני עבודה זרה, אי אפשר להשתמש במילים שלי, בימים שלי. אז תעשה עם הדי חסד. אומר השחל התורה, אמר לו, אני נתתי 28, אתה תן את ה-37 שלך, כי אתה תעמוד בגיל 110, אתה אמור לחיות עד 147, תן בבקשה 37. איפה אמר לו? שים נא ידך תחת ירכי. אומר ידך גימטריה 34, ושלוש האותיות של ידך שלוש. אמר לו יעקב, תעשה לי טובה. תעשה לי טובה, תן לי גם את ה-37 שלך, 33 שני, 5 של אברהם, סגרנו את התיק. ואומר, אין שום בעיה, ואנוכי ישבע, אומר, אני נשבע לך שנותן לו את השנים שלי. ויאמר, ישבע לי וישבע לו. ברגע שהוא נשבע לו, אומר השח, וישתחו ישראל על ראש המיטה. כמה זה המיטה בגימטריה? אומר השח על התורה, זה 59. 59 זה גימטריה של אדם, 45, דוד 14, ראש המיטה, אני משתחווה, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, שהצלחתי להציל את דוד המלך, ודוד המלך יקבל 70 שנה. יוצא רבותיי, שכל המחשבה שלו, מה? דוד המלך, זה המחשבה שלו. אז מה? נתן לו 28, לקח מאברהם 5, 37, קיבל 70. בא השח ואומר רעיון נפלא. אומר אחידה, דבר נפלא בראש דוד, אומר אחידה. אם אברהם, יעקב אבינו, נתן לו 28 שנים, והוא אמור לחיות 180 שנה כשנניו של אבא שלו. כמה זה 180 פחות פטרות 28? יוצא שיעקב אבינו היה אמור למות על פי החשבון הזה, בין 152, נכון? זה החשבון פשוט. הוא ידע שהוא יחיה כמו השנים של אבא שלו. כמה זמן אבא שלו חי? 180. אז כמה הוא? נתן 28. אז מה נשאר? נשאר 152. כשיעקב אבינו אמר צוואה בגיל 147, למה הוא אמר צוואה? אבא שלו מתי אמר צוואה לעשיו? לא ידעתי יום אותי, אני רוצה לברך אותך. למה הוא רוצה לברך אותו? 5 שנים לפני הזמן של אבא של אמא שלי, אמא שנפטרה בגיל 127, אני רוצה לברך עכשיו בגיל 123. אמר יעקב אבינו, אצלי זה לא יכול להיות. למה זה לא יכול להיות? כי אני תרמתי 28 שנים. אני לא אגיע לשנים של אבא שלי. אני תרמתי לדוד המלך 28 שנים. אם אני תרמתי לו 28 שנים, אז באופן אוטומטי, מתי אני אמות? ב-152. אומר אחידה, אבל יש בעיה. למה? כי הזוהר אומר שהשנים של יעקב אבינו לא חושבו לעומת שנותיו של יצחק אבינו, אלא חושבו לעומת שנותיו של אברהם אבינו. אברהם חי 175. אם אתה מוריד 28, אז כמה זה? 147. את זה הוא לא ידע. אומר אחידה, היות והוא לא ידע, לכן הוא לא עלה לארץ ישראל. למה? הוא חשב, אני אצווה אותה, יש לי עוד 5 שנים לחיות, ב5 שנים אני אהיה חלש, אני ארגיש במשך 5 שנים, אני אקצה לארץ ישראל, ושם אני אמות. פתאום הוא נהיה חולה, פתאום הוא אומר, לא טוב, הוא אומר, אם אני הולך למות עכשיו, את תיזהר שאני לא יפסיד את השנים שנתתי לדוד המלך. עד כאן דברי החידה, וכאן הוא בא, והוא אומר דבר נפלא בפרשת שבוע שעבר. רבותיי, פילי פלאות. אומר החידה, בוא נחזור אחורה, בפרשת שבוע שעבר, יעקב אבינו, יוסף נחשף אל האחים. יוסף נחשף אל האחים, ואומר להם, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. כותב החידה, דבר נפלא ביותר. בוא נלמד ביחד, אומר החידה בנחל קדומים. אומר יוסף, העוד אבי חי, אני יוסף, העוד אבי חי, ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. אומר החידו בנחל קדומים, תשמעו איזה חשבון יפה. אמר להם יוסף הצדיק, רבותיי, כולנו יודעים שהדאגה העיקרית של אבא זה דוד המלך. הדאגה היחידה של אבא זה המשיח. זה הדאגה שלו. מה שהוא דאג כל הזמן? משיח. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד לשפחה,
כל הזמן הוא דואג למי? לדוד מלכה משיחה. בן יבוא ויקני, דוד המלך. כל מה שהוא דואג, דוד המלך. אומר רבותיי, כולנו ידענו שאבא אמר שהוא נותן לו 28 שנים. הוא אמר את זה לכולם, אני תורם 28 שנים. יפה מאוד. באותו רגע שמה? באותו רגע שאני נפטרתי מן העולם, אני, ערקתם אותי, נכון? זרקתם אותי לבור, מבחינתו מת, ואת הקרן הקטונת בן חיים לא, והקרן מה אמר? תרוף תורת יוסף, איננו, אין יוסף. אין יוסף, אז הוא מת. אז חסר מה? חסר 37 שנים. אם חסר 37 שנים, מי צריך לתרום לו אותם? אין מי שיתרום. אין מי שיתרום. אברהם נתן 5, יעקב נתן 28. אם הבן שלי מת, אני ארד אבל שאולה. במה אבל שאולה? אני ארד לשאול כי גם אין דוד המלך. אין מי שייתן לו שנים. אז מי ייתן לו שנים? אומר להם יוסף הצדיק, אתה יודע מה אבא היה צריך לעשות? אבא היה צריך בגיל 110 להסתלק מן העולם. למה בגיל 110 להסתלק מן העולם? כי למעשה הוא היה צריך לחיות כי ימיו של אברהם אבינו. וכמה זמן חי אברהם אבינו? 175. 175 פחות 5 הוא לקח מאברהם. כמה הוא צריך לתת את דוד המלך כדי שהוא יחיה עד 70? כמה הוא צריך לתת לו? 65 שנה. אם הוא צריך לחיות 175, אז כמה יורדים לו מהחיים? 65 שנה. אז מתי יעקב צריך להסתלק מן העולם? 110 שנים. יפה מאוד. שואל לי, אומר יוסף, רבותיי, אני יוסף! אתם בטח לא מאמינים. אבא חי או לא? אמרו לו, חי. מזה שאבא חי, אתה יודע שאני יוסף. למה? חשבון פשוט. כי אם אני הייתי מת, אז אבא כבר היה מת מזמן. למה? בן כמה אבא עכשיו? ב-130. אם הוא היה דואג לדוד המלך ואני מת, סימן שמה? שהוא צריך לתת לדוד המלך כמה? 65 שנה. אם הוא נותן לו 65 שנה, הוא היה כבר מת בגיל 110. אם אתה רואה שהוא חי, סימן שמה? שגם אני חי. אז אני יוסף. הראיה שאני יוסף מזה שאבא חי. אם אבא חי, סימן שהוא חי כבר 130 שנה. אם הוא חי 130 שנה, סימן שהוא נתן לו רק תרומה של 28 שנים ולא 65 שנה. אז זה סימן שמה? זה סימן שאני יוסף ואני אתן לו 37 שנים. כך אומר החידה בנח הקדומים להסביר את העניין הזה. אם כך, רבותיי, בסייעתא דשמיא, למדנו שהפרשה הזאת מאוד ויחי, כל מה שנאמר לנו, אודום, דוד, משיח, כל מה שאתה רוצה משיח, הכל ממה מתחיל? הכל מתחיל מויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. ב-17 שנה האלה, בזה הוא נתן את הכוח, הוא נתן את הכוח לדוד המלך, הוא נתן את הכוח לגלות את הקץ, רק נסתלקה ממנו שכינה. רבותיי, שבת של חזק חזק ונתחזק, שבת של סיום חייו של יעקב אבינו, שבת שאנחנו קרא בעזרת השם ויקרבו ימי דוד למות, היא רצון שזכותו של דוד מלכה משיחה, זכותו של משיח תתקיינו, זכותו של יעקב אבינו תעזור לכולנו, כל אחד ואחד בכלל ישראל, להיוושע בתשועת עולמים, בבניין הבית השלישי במהירו ביומנו, אומן ואומן. הקדוש ברוך הוא לזעק יש ישראל, לפי כך ריבו לתויר המצווה שנאמר, אני אחוף את זה מעתיד כוי, יעדי תוירו ויעדי. תודה רבה. מה? באותו יש לי.